טוב, בוקר טוב לכולם. אני שי, מנהל מיסוי בקרה בארגל, רואה חשבון. לפני שאני אתחיל עם ההרצאה, אני קודם כל רוצה לפנות ללב שלכם, מה שנקרא. תקראו את החוזרים. החוזרים זה כלי עבודה מאוד מאוד חשוב עבורכם. אוקיי? תקראו את זה עוד פעם ועוד פעם, תבינו שלא לפספס. בנוסף לזה, כפי שאתם יודעים, אני משתדל מדי פעם גם לצרף לכם סרטונים שנותנים לכם קצת את ההיילייט של החוזרים. אז בואו אנחנו נתחיל. על מה אנחנו נדבר? קודם כל, על כל הנושאים של השינויים במס הכנסה, שיעורי מס הכנסה, תקרות, נקודות זיכוי, שווי ריבית, נקודות זיכוי לעובדים זרים, טופס 101, קצת על אזור פיתוח, נעבור על הצעות חוק רלוונטיות, שינויים בביטוח לאומי, קצת שינויים בדיני עבודה, ונסיים בכל מיני יעדים וחידושים שאנחנו מתכננים ל-2015 בארגל, שחלק מהם כבר נמצאים אצלכם. מס הכנסה. שיעורי המס במס הכנסה לא השתנו. אוקיי, אנחנו רואים שמדרגות המס נשארו בינם מ-10% עד 48%. מה שכן השתנה במעט זה הסכומים. אוקיי, שנת 2014 היה מדד שלילי, ולכן הסכומים קטנו. אוקיי, אנחנו רואים שהם קטנו בקצת. המשמעות של ההקטנה, שהנטו שלנו ירד בכמה שקלים, כי כבר מדרגת המס הראשונה מתחילה ב-5,270. בסדר, לא משהו דרמטי, אבל זה משתנה. בנוסף לזה יש לנו את המדרגה של 50%, שזאת המדרגה של ההכנסות הגבוהות. לבעלי הכנסות גבוהות למעלה מ-67,560, אוקיי? ההכנסה הזאת היא מחושבת בארגל באופן אוטומטי בשני רבדים. אין בהכנסה ממשכורת, אוקיי? אנחנו בודקים את זה כל חודש אם העובד עובר את התקרה, והחל מינואר 15 הוספנו גם את ההכנסה הזאת לבדיקה לגבי הכנסות הוניות, אוקיי? כלומר, אם יש עובד שיש לו הן הכנסה ממשכורת והן איזשהו שווי אופציה מנייתית שהוא פודה, בודקים את צל ההכנסות ביחד. אם ניתן דוגמה, למשל, עובד משתכר 45,000 שקל בחודש, פדה בחודש מסוים שווי אופציות מנייתי בשווי של 40,000 שקלים. סך הכל 85,000 שקלים, כלומר הוא יחויב על ההכנסה ההונית 2% נוספים, במקום 25%, 27%. אוקיי? עד, נכון לשנת המס 2014, מי שהיה לו הכנסה הונית והיה בעל הכנסה גבוהה, 2% הנוספים נגבו ממנו כאשר הוא הגיש דוח שנתי לפקיד השומה. אוקיי? מינואר 15 אנחנו עושים את זה באופן אוטומטי בתוכנה. אוקיי, תקרות נוספות. סכום הנקודות זיכוי נשאר זה 218 שקלים ערך נקודת זיכוי. קצבה מזכה קצת ירד. הנושא של קצבה מזכה זה למעשה לעניין הפטור לגבי פורשים. אוקיי, אם אתם זוכרים, לקראת אחוז הפטור השתנה ל-43%. אוקיי, הפטור הוא פטור קבוע, 43% כפול הסכום של הקצבה המזכה. לעניין קרן השתלמות אין שינוי. לעניין אזורי פיתוח יש ירידה קלה בתקרה. הלוואות, התקרה נשארה בעינה, כלומר 7,800 שקלים עד 7,800 שקלים אנחנו זוקפים לעובד מדד בלבד. למעלה מ-7,800 שקלים זה ריבית קבועה של 4.07%. אוקיי? שנה קודמת זה היה 4.31. אוקיי? שווי טלפון אין שינוי, 105 שקלים. הלוואות, התקרה הגבוהה, אני יודע שיש לכם הרבה עובדים שתורמים למעלה מ9 מיליון, אז התקרה טיפה התעדכנה. משמרות, גם התעדכנה קצת התקרה ב10 שקלים למטה. הלאה. נקודות זיכוי. אוקיי? לא משהו חדש, אבל זה כבר משהו שעבר בשנה שעברה. החל משנת המס, שימו לב, מי שמביא לכם אישור שהוא סיים תואר, שהוא סיים את התואר בשנת המס 2014, הנקודות זיכוי, תקופת ההטבה, קטנה לשנה אחת בלבד. אוקיי? כלומר, אם אתם זוכרים, מי שסיים
תואר מ-2008 עד 2013, והמציא לנו אישור זכאות לתואר, תקופת ההטבה נניח לתואר ראשון, אם הוא סיים ב-2013, אז היה מגיע לו 2014, 2015, 2016. אבל מי שהבאנו זכאות לתואר עכשיו ב-2014, וגם שנה הבאה ב-2015, תקופת הזכאות היא לשנה בלבד. אוקיי, זה תקף לגבי כל התארים, תואר ראשון, תואר שני, תואר שלישי, תעודת מקצוע וכו'. הכל רלוונטי, הנקודות ערך, נקודות הזיכוי נשאר זהה, רק תקופת ההטבה צומצמה לשנה בלבד. עכשיו אתם באים ושואלים מה קורה ב-2016, נכון לעכשיו, מי שמסיים ללמוד ב-2016 לא זכאי להטבה בכלל. אוקיי? אז מי שעכשיו לומד, חבר'ה, להאיץ בלימודים, סמסטר קיץ, סמסטר אביב, לסיים ללמוד, לפחות שיהיה לכם הטבה לשנה אחת בלבד. שאלות לגבי זה? אין. אנחנו בארגל עשינו פיתוח מיוחד אך ורק לדיווח נקודות זיכוי, שאתם תקבלו זה במסגרת הגרסה שאנחנו נפיץ בחודש פברואר. אוקיי? אנחנו הוספנו מסך רב מופעי לדיווח נקודות זיכוי, כאשר יהיה לכם את פירוט התואר, כלומר תואר ראשון, תואר שני, תוכלו לבחור המוסד האקדמי, אתם יודעים שיש רק מוסדות אקדמיים המוכרים למס הכנסה, תחילת התואר, סיום התואר, ואנחנו נחשב את זה באופן אוטומטי. כמובן שיש אם עובד עם תואר ראשון ותואר שני, תוכלו לפתוח עוד שורה רב מופעית. במידה ודיווחתם כבר בארגל, בקוד ג', אוקיי? ודיווחתם גם פה, מה שחזק זה ייקח מהמסך הזה. אוקיי? לא יהיה דיווח כפול. שאלות? יש מקצועות שניתן אחרי שנה או שנתיים לבקש את הנקודות. יש אפשרות לעשות פה? אתה מדבר לדחות אותם? כן. כן. יש לנו פה רובליקה, שים לב, של התמחות. אוקיי? ואז זה יחשב באופן אוטומטי. עכשיו, אתה בא ושואל, עכשיו הוסיפו השנה, לא אמרתי את זה, אבל טוב שהזכרת לי, לגבי מי שסיים עכשיו ב-2014-2015, הוא יכול לדחות את הזכאות שלו בשנה. אוקיי? בלי שום קשר אם זה מקצוע שחייב התמחות או לא, הוא יכול לבחור האם ינצל את זה ב-2015, מי שסיים ב-2014, או 16. בלי שום קשר, וצריכים להביא לכם כמובן אישור מפקיד שומה, לדעת אם הוא ניצל את זה או לא. אוקיי? ובהתאם לזה מדווחים. צריך להעתיק את הפרטים מהתיאום מס למסך חדש? כן. צריכה לדווח את זה עוד פעם, זה לא... כי שם זה היה חד מופעי, היה לך קוד ג' ופה יש לך ממש את כל הפרטים ששם לא היה. רגע, אם הוא מחליט לדחות בשנה, להביא לך אישור שאת יודעת שהוא לא ניצל את זה בשנה קודמת. שווי ריבית 3ט, דיברנו על זה. לגבי הלוואות, כמו שאמרתי, הריבית, שימו לב, זה ריבית שנתית, שאנחנו מחשבים את השווי הריבית באופן חודשי, כמובן אנחנו מחלקים את הריבית הזאת לחלקי 12, מכפילים ביתרת ההלוואה, וזה יהיה שווי הריבית שלנו באופן חודשי, אם זה הלוואה נמוכה, מדד בלבד. נקודות זיכוי, עובדים זרים. אוקיי, שימו לב, גם הנושא הזה עבר רפורמה עכשיו בינואר 2015, החל מינואר 2015. אך ורק עובדים ועובדות בענף הסיעוד יקבלו נקודות זיכוי. אוקיי? כלומר, גבר יקבל 2.25, אישה 2.75. בשאר הענפים, שאנחנו מדברים ענף החקלאות, ענף הבניין או ענף אחר, גבר לא יקבל נקודות זיכוי בכלל, אישה תקבל חצי נקודת זיכוי על היותה אישה. אוקיי? אז אני חוזר, ענף הסיעוד בלבד יקבל נקודות זיכוי מלאות, שאר הענפים הגבר לא יקבל כלום, האישה תקבל חצי נקודת זיכוי. עכשיו אתם באים ושואלים מה קורה לגבי כל המסתננים, עובדים פליטים וכו', שהרבה מעסיקים אותם למעשה, הם מוגדרים כעובדים לא חוקיים, אוקיי? ועל כן הם לא זכאים לקבל נקודות זיכוי בכלל, לא גבר ולא אישה. אוקיי? בארגל אתם יודעים, יש לכם רובליקה כזאת שנקרא מסתננים. למעשה אם אתם בוחרים את הרובליקה של המסתננים,
אותם עובדים לא מקבלים נקודות זיכוי בכלל. מה שכן, כפי שאתם יודעים, בתור מעסיק, כשמעסיק עובדים זרים, אתם מחויבים בהיטל עובדים זרים, אוקיי? ההיטל עובדים זרים חל גם על העובדים הלא חוקיים, אוקיי? לא יודע אם שמעתם, אבל לפני חודש רשת ישרוטל יצאה לשומה של 50 מיליון שקל על זה שהיא לא זקפה היטל עובדים זרים על אותם כל הפליטים שהם העסיקו. אוקיי? אז קחו את זה בחשבון, לא לקחת את הדין לידיים שלכם, גם אם הם לא חוקיים, יש לשלם בגינם היטל. ולמעט שתי מדינות. למה מדינות? המדינות שלהם שהם פליטים מחמת מלחמה. איך הוא לקחה של קישור? כמו שאני יודע. שאלה, ברגע שבחר מחזרים, כל בארגז מן הסתם בינואר 2015 אנחנו תומכים בהתאם להחלטת החוק, כלומר בחרתם בענף הסיעוד יש נקודות זיכוי מלאות, ענף אחר ייתנו נקודות זיכוי רק לאישה חצי נקודת זיכוי. ילדים בכל מקרה לא מקבלים. עובדת זרה בכל מקרה נקודות זיכוי ילדים. יש להם תעודת זהות תחומה כזאת של תושב ארעי. אם יש תעודת זהות ארעית, אתה צריך גם להיות אישור עבודה. במקביל. יש כאלה שיש להם אישור עבודה ויש כאלה שאין. אם יש לו אישור עבודה, הוא חוקי, מי שאין לו אישור עבודה, הוא לא חוקי. חבר'ה, שאלות לגבי עובדים זרים? טוב, תאומי מס. אוקיי, תאומי המס כמו שנה שעברה, שימו לב, עד 13 למרץ העובד חייב להמציא לנו תאום מס. אוקיי, אם העובד לא ממציא לנו תאום מס עד משכורת פברואר למעשה, החל עם משכורת מרץ, יהיה חישוב מס מרבי. אני לא יודע אם שמעתם את הפרסומים בימים האחרונים ברדיו או בטלוויזיה לגבי תאום מס דרך אתר רשות המיסים. חבר'ה, אפשר להפנות את העובדים, האישור מס יוצא על המקום, אפשר להדפיס, אתם יכולים לקבל אותו, הוא מגיע עם חתימה אלקטרונית של פקיד השומה, זה תקף, זה מאושר, ב5 דקות מוציאים תיאום מס. אוקיי? זה עובד מצוין. אז לא חייבים לשלוח את העובד לפקיד השומה, אפשר לעשות הכל דרך האינטרנט ולקבל את האישור על המקום. שאלות לגבי זה? כן. כן, חותם. כן. כן. שאלות נוספות על תיאום מס? הלאה. זיכוי לאזורי פיתוח. אוקיי? הנושא של אזורי פיתוח הוא יחסית נושא חם. היה אמור להיות שינוי מאוד מאוד גדול בינואר 2015, אני תכף אדבר על זה. לגבי שיעורי הזיכוי, שיעורי הזיכוי לא השתנו השנה, נשארו בעינם. אם אתם זוכרים, בשנה קודמת הם טיפה ירדו. ב-2016 מתוכננת ירידה נוספת אם לא יש שינוי חקיקה. אוקיי? עכשיו, לגבי עוטף עזה, שיש להם 20%, זה מדובר בהוראת שעה שהתוקף של הפג השנה ב-31 לדצמבר 2014, היות והכנסת התפזרה ולא אישרו את זה עדיין, יש ארכה עד ה-30/6/2015. אוקיי? כלומר, עד ה-30/6/2015 חייבים לאשר את זה. במידה ולא יאשרו את זה, יפחיתו את זה רטרואקטיבית. אנחנו ניתן את האישור עד ה-30/6, נחכה לאישור, לראות מה קורה בנושא הזה. ניתן לך את הארכה, כן, אבל אני אחר כך בתוכניות, במידה ולא, אני אמחוק את זה אחורה. נקווה שיאריכו. טוב, אותו דבר, גם לגבי משמרות, מדובר בהוראת שעה, גם שהתוקף של הפג בסוף השנה הנוכחית, תהיה ארכה אוטומטית עד ה-30/6, כמו שאמרתי מקודם. יש לנו יישובים שבג"ץ העריך את התוקף של ההטבה שלהם עד ה-31 לינואר 2015, אלה 5 יישובים. כלומר, אם לא תהיה ארכה נוספת של בג"ץ, ב1 לפברואר צריך לגרוע את אותם יישובים מההטבה. כלומר, לתת להם הטבה אך ורק על ינואר. אוקיי? רגע, אם אנחנו רושמים את ההטבה, את התאריך שהמדינה קבעה,
במידה וזה ממשיך, אנחנו נעדכן את ההטבה. לא, את לא רושמת תאריך. אלא אם כן מדווחת בסמל יחסי. אוקיי, בארגז יש לך אפשרות לדווח בסמל אזור פיתוח יחסי, זיכוי יחסי, יכולה שם לשים תוקף. אם לא רשם תוקף, זה מחשב לך לאורך כל השנה. אוקיי? כי למעשה מדווח לפי קודים. צו הרחבה פנסיוני בשעה טובה, השנה אנחנו לא מעדכנים שום פעימה, סיימנו את הצו הרחבה, לא צפויים כרגע שום עדכונים בנושא הצו הרחבה. הפעימה האחרונה שהייתה זה 6% הפרשת המעסיק, 5.5% העובד, 6% פיצויים, סך הכל 17.5, זה האחוזים של צו הרחבה. כלומר, וגם תזכרו, צו הרחבה מגביל הפרשה עד השכר הממוצע במשק. אני לא חייב במסגרת צו הרחבה להפריש על מלוא השכר של העובד, אלא לעצור בשכר הממוצע במשק. אוקיי? טוב, טופס 101. טופס 101, השנה לא עבר שינויים דרמטיים. מה שכן השתנה, אם אתם זוכרים, בשנת המס 2014, רשות המיסים חייבה אותנו לצרף לגבי כל עובד שענה על סטטוס רווק, רווקה, גרוש, גרושה עם ילדים, לצרף את קצבת הילדים מהמוסד לביטוח לאומי, על מנת שתדעו למי לתת את נקודות הזיכוי בגין ילדים. החל מ-2015 ביטלו את הדרישה הזאת. אוקיי? מספיק ההצהרה של העובד לגבי ה-1 ו-2 שאתם רואים בצד שמאל. לא צריך לבקש מהעובד יותר אישורים מהמוסד לביטוח לאומי להמציא אישור לקצבת ילדים. מסתמכים אך ורק על ההצהרה של העובד. בנוסף לזה, לגבי התעודות זהות, אוקיי? אם אתם זוכרים, שנה קודמת כל עובד מחויב להביא לנו עם ה-101 צילום תעודת זהות פלוס ספח, אוקיי? פקיד השומה אמר, יותר נכון הנחה, שהחל מ-2015 צריך לצרף תעודת זהות לעובדים קיימים, רק אם היה שינוי במהלך השנה. כלומר, לצרף את הספח שכולל את השינויים, אוקיי? גם אם יצטלמו, זו תמונה חדשה, וזה גם אפשר, אבל אנחנו מדברים על שינויים של כתובת, ילדים וכו'. כמובן שעובדים חדשים, לצרף תעודת זהות פלוס ספח, להקפיד על זה חבר'ה, בביקורת ליקויים בודקים את זה. אוקיי? שאלה נוספת שאני נשאל הרבה, זה לגבי הפרוד. מצב משפחתי פרוד, אוקיי? שימו לב, אם מגיע לכם עובד שהוא במצב משפחתי פרוד, ויש לו ילדים כמובן, צריך לשלוח אותו לפקיד השומה, אוקיי? ובהתאם להנחיות פקיד השומה, אתם מדווחים את הנושא במערכת. אין סטטוס כזה פרוד, לא קיים סטטוס כזה במשרד הפנים, ולכן מבחינתכם או שהוא נשאר רווק או נשוי, אוקיי? ברגע שהוא הופך להיות סטטוס אחר, מעדכנים אותו במערכת, אבל עניין נקודות הזיכוי, שולחים אותו לפקיד השומה. יש הרבה זוגות רווקים, ילדים, ילדים משקביים, כמו זוג נשוי, הם רווקים. וכשאתה בוחר ילד לא בחזקתי או כן בחזקתי, זה נותן להם יותר מדי נקודות, אפילו יותר מזוג נשוי. השאלה אם הילדים בחזקתו או לא בחזקתו. הם ביחד מנהלים משק בית. אבל צריך לדעת... צריך שתהיה הכרעה, אוקיי? מי במרכאות הגבר ומי במרכאות האישה, או האבא או האמא. ובהתאם לזה קובעים, אוקיי? יש רווק רווקה, אוקיי? בסדר, אז אם זה גבר, אז את מדווחת את זה כביכול באמת רוצה שהוא יקבל ילד בדיוק. אבל אז זה נותן לו 3 נקודות. זה נותן לו יותר נקודות. לא, לא, זה מדווחת גבר שלא בחזקתו, ילדים לא בחזקתו, הוא לא משלם מזונות, ילדים ביחד. הוא מקבל כמו אבא. רגע, אני אעבור על גב הטופס ואחרי זה תשאלו את כל השאלות על ה-101. טוב. מה שהשתנה בגב הטופס, אוקיי, לא השתנו הרבה דברים. מה שכן השתנה זה הנושא לגבי הורה במשפחה חד-הורית. שימו לב,
הורה שרוצה לקבל נקודת זיכוי בגין חד-הורי צריך להיות בודד, גלמוד, גר לבד, אוקיי? בלי חברים בכלל. מס הכנסה הוסיף, אני הורה במשפחה חד-הורית החי בנפרד, אוקיי? ואינו מנהל משק בית משותף, אוקיי? משמע רק מי שבאמת אין לו משק בית, אותה משפחתי, זה אומר גם אם יש בן זוג או בת זוג חדשים שאינם ההורים הביולוגיים של הילדים, אין זכאות לנקודת זיכוי בגין חד-הורי. אוקיי? עכשיו מצד שני פקיד השומה לא בא עכשיו ממנה אתכם להיות חוקרים או בלשים, אוקיי? אתם מסתמכים על ההצהרה של העובד העובדת ובהתאם לזה נותנים להם את נקודות הזיכוי. אוקיי? אבל קחו בחשבון שאם יש תא משפחתי, אוקיי? אז לא מגיע נקודת זיכוי בגין חד-הורי. שאלות לגבי זה. אז מה ההבדל בין 9? מה? מה השוני ב-9? אני הורה יחיד. אני הורה יחיד, זה אומר שאין בכלל בן זוג נוסף. אוקיי? הורה יחיד המשמעות שיש חד וחלילה אלמן או אלמנה עם ילדים, אוקיי? או תרומה, או אימוץ, ואז הורה יחיד למעשה מקבל נקודות זיכוי גם בתור אבא וגם בתור אמא. אוקיי? זה המשמעות של הורה יחיד. הורה יחיד גם מקבל נקודת זיכוי חד-הורי, כי בין הסתם אין בן זוג נוסף, אלא אם כן יש תא משפחתי, יש בן זוג אחר. תוך כדי. כן. שאלות? טוב. 101 אלקטרוני. אחר כך כל השאלות יגיעו בטלפון. יש לי שאלה. כן. אם יש לי עובד שגרוש שנישא בשנית, יש לו ילדה מנישואים ראשונים, שהיא גרה אצל האמא, ומהנישואים השניים יש לו ילד. אז הוא צריך להביא לי אישור פקיד שומה על זה שהוא משלם מזונות על הילד הראשון, נכון? ועל הילדה מנישואים ראשונים הוא רושם אותה בטופס 101, אבל לא מגיע לו עליה נקודת זיכוי, נכון? אם הילדה היא בגיל בין 0 עד 3, לא, היא בגיל 10. אני אומר, אם היא ב-0 עד 3 מגיע לה, אוקיי? גם אם הוא גרוש. אוקיי? אם זה למעלה, לא מגיע לו בכל מקרה, מגיע לו נקודות זיכוי מזונות אם הוא מביא לך פסק דין וכן הלאה. אוקיי? בגיל? אוקיי? או פסק דין, או אישור פקיד שומה. אוקיי? כאילו... לגבי מזונות צריך פסק דין. אוקיי? פסק דין הוא מאוד ישן, לא? לא, אמרתם שיש שאלות. רגע. אני אענה על הכל. שנייה, כן. שבי, גם וגם. תראי, אם הוא הולך לפקיד שומה, פקיד השומה אומר לו, רגע, אני אומר, פקיד שומה אומר לו, תשמע, בוא באמת תוכיח לי גם שאתה משלם מזונות. תביא לי אישור על העברה בנקאית, תביא לי אישור של ספח צ'ק. אז זה אומר, רק בתוך השבט השכר. אתה יודע, הוא צריך להביא לך כעיקרון את כל הדברים שיש ברשותו. אם יש ברשותו גם תעודת גירושין וגם פסק דין, שיהיה לך. כעיקרון פסק דין זה משהו שהוא הכי מחייב. וכל שנה צריך לחדש את הפסק דין הזה? לא. עד איזה גיל משלמים? מקבלים עד גיל 21, אבל לפי גיל השומה נותן עד גיל 18. כן, נקודת זיכוי מזונות. כן. פסק דין המזונות זה 2008, איך אני יודעת שזה עדיין שאלה, אם עובד הביא לי פסק דין משנת 2008, איך אני יודעת שעדיין הוא באמת משלם מזונות? אוקיי, יש כאלה, אין הנחיה ברורה בנושא, אוקיי, אבל יכולה לבקש ממנו אישור שהוא באמת משלם, אוקיי? איזושהי הוכחה מסוימת, איזה העברה בנקאית, או לראות ספיחי צ'קים, או משהו. זה לא חובה, אוקיי? אבל אם את רוצה להיות מה שנקרא אוכפת את הנקודת זיכוי כמו שצריך, אז כן. כן, חבר'ה, שאלות נוספות? טוב, 101 אלקטרוני. קודם כל, כשאני מתחיל 101 אלקטרוני, זה לא חובה, אוקיי? 101 אלקטרוני הוא למעשה שיפור שפקיד השומה מציע לנו לנהל במקום הטופס 101 הידני. אוקיי? הטופס 101 אלקטרוני למעשה נותן לנו בתוך חשבי השכר את האמצעי לקבל טופס 101 בדוק ומלא
אחרי שהעובד מילא אותו, אוקיי? יש לנו בטופס 101 אלקטרוני למעשה בקרות אוטומטיות. עובד לא יכול להמשיך ולמלא את הטופס 101 אם הוא לא מילא אותו כהלכתו. משמע אם הוא רושם שהוא עולה חדש, חייבים לצרף תעודת עולה חדש. משמע אם העובד עובד חדש, צריך לצרף תעודת זהות. אוקיי? אזור פיתוח, חייב לצרף את האישור וכן הלאה. הכל יש לנו בקרות אוטומטיות. הטופס מגיע אליכם לבדיקה, אתם בודקים את הטופס, בודקים את הצרופות, שולחים את הטופס בחזרה לעובד במייל, ב-PDF, העובד משאיר שהטופס אכן נכון, ואתם מקבלים את הטופס חתום אלקטרונית בתיקייה. עכשיו, אתם יכולים להזין לתוך ארגז באמצעות קובץ את כל השינויים שיש בטופס 101, אני מדבר על שינויים בנתוני האב, אוקיי? לא שינויי המס, אלא כל השינויים, כתובת, ילדים, כל מה שלמעשה בטופס הראשי, לא בגב הטופס, גם הטופס בכל מקרה צריכים נכון עכשיו להמשיך ולהזין באופן ידני. חבר'ה, למעשה זה מה שמס הכנסה הולך קדימה, לאט לאט כל המשק יעבור לזה. זו אופרציה שקיימת בארגל, כמובן שאם אתם מעוניינים אתם יכולים לפנות אלינו. זהו, שאלות לגבי 101 אלקטרוני? צריכים להיכנס דרך המחשב, זה יכול להיות דרך המחשב בבית. אוקיי, מקבלים שם משתמש בסיסמה, נכנסים דרך המחשב בבית, נפתח להם 101, ממלאים אותו ושולחים אליו. אוקיי? אלא כן יש להם לפטופ בשטח. כן, אבל דרך האייפון למלא את זה, זה יצר גם מסרוק בעניינים, זה פחות... כן. רגע, לא שומע. יש אפשרות, כן. כן. כמובן. טוב. שני הצעות חוק שלמעשה ברגע האחרון לא עברו בגלל שהכנסת התפזרה. זה הנושא של האזורי פיתוח. למעשה, בית המשפט העליון בא ואמר למדינה, לא יכול להיות שאתם תקבעו הטבה של אזורי פיתוח בלי שיהיה מבחנים אמיתיים. הרי מה קרה עד עכשיו? פעלו כל מיני חברי כנסת, לובים, עניינים, לוביסטים וזה, דחפו יישובים כאלה ואחרים לקבל הטבה מאזור פיתוח. באה המדינה ואמרה, המצב הזה לא יכול להתקיים. ואז יצאה הצעת חוק, שלמעשה בהצעת חוק יש את המבחנים, איזה יישוב יהיה זכאי לקבל את ההטבה או לא. ולמעשה יש 3 קריטריונים, פיזור דמוגרפי-גיאוגרפי, מצב חברתי-כלכלי ומרחק מהגבול. אוקיי? שיעור הזיכוי אמור לרדת, שיעור הזיכוי אמור להיות מ-2.5% עד 13.5% במקסימום. אוקיי, אם אתם יודעים, היום השיעור הזיכוי המקסימלי הוא 24%. אוקיי, אז שיעור הזיכוי אמור לרדת. למעשה, כאשר הצעת חוק הזאת תעבור, מספר היישובים שיהיו זכאים להטבה יעלה, אבל סך ההטבה, הסכום עצמו יישאר אותו דבר. אוקיי? בנוסף, באו ואמרו, יישובים שיש בהם למעלה מ-75,000 תושבים לא יהיו זכאים להטבה. אני משער שהצעת חוק הזאת תהיה חייבת לעבור והיא תעבור בכנסת הבאה, ומן הסתם זה יתחיל מינואר 2016. אוקיי, שיהיה לנו פה שינוי די דרמטי בכל הנושא של אזורי פיתוח, ואם שמתם לב גם ב-101 שינו שם את ההגדרה, במקום אזור פיתוח קראו לזה אזור מזכה. אוקיי, אז למעשה כבר רשות המיסים נערכת, אומנם רק בהגדרות בינתיים, אבל למעשה יהיה לנו פה די רפורמה בכל הנושא של האזורי פיתוח. אז אני אומר, בתוך לא, עכשיו, כרגע הכל מוקפא. אוקיי? אין שינוי, זה מה שמתוכנן להיות. אוקיי? זה באמת 5 יישובים האלה שאמרתי עד 1 לפברואר. טוב, מענק דרישה. אוקיי? היו מספר פסקי דין שיצאו לאחרונה בנושא של אי תחרות. מה זה אומר אי תחרות? נניח אני עכשיו עובד בארגל, אני רוצה לעזוב את ארגל, רוצה לעבוד בתוכנת חילם. באה ארגל ואומרת, לא, אנחנו לא רוצים שתעבוד בחילם,
תשב שנה בבית, אנחנו נותנים לך מענק. אוקיי? ואז באה ונשאלת השאלה, האם המענק שנותנים, האם הוא הוני, שמחויב ב-25%, או האם הוא בגדר הכנסת עבודה, והוא חלק מהפיצויים, ואז הוא מחויב לפי מס הכנסה שולי, או למעשה אני יכול לעשות אותו לתוך סל המענק פרישה, לעשות פריסה אחורה, פריסה קדימה וכן הלאה. ואז מה שבאה הצעת חוק, היא באה לסתום למעשה את הפריצה בחקיקה, ולהגיד שמענק אי תחרות הוא בגדר מענק פרישה. אוקיי? הוא הכנסת עבודה, הוא לא הכנסה הונית. אוקיי? כמובן שאם הוא בגדר הכנסת עבודה, אז אפשר כנגדו לקבל את כל נקודות הזיכוי, ניקוי, כל הנושא של סעיף 8ג לפיצויים של יכולות פריסות וכן הלאה. גם חל המענק הזה, הוא בתוך המענק פרישה, הוא בתוך ה-161, וזה גם מה שהולך לקרות. אוקיי? שאלות. אבל לא חייב ביטוח. לא חייב ביטוח לאומי. אוקיי? ביטוח לאומי לא במשחק בכל מקרה, כי גם הוני לא חייב ביטוח לאומי, וגם במה שמקבלים עקב ניתוק יחסי עובד מעביד, לא חייב ביטוח לאומי. למעשה ישבו אותו לימי הסתגלות. פלוס מינוס, כן. בסדר, חבר'ה, זה בגדר הצעת חוק, ששוב אנחנו מעריכים שהיא תעבור בשנה הבאה. ביטוח לאומי, אנחנו רואים ששיעורי חלק המעסיק, אוקיי? על החלק המלא, עולים ב0.5% נוספים, כלומר, השיעור הוא 7.25%. ב-2016 תהיה עלייה נוספת, אוקיי, זה כבר עבר בחקיקה, אין פה איזשהו משהו שיכול להשתנות. זה לגבי חלק העובד, שום דבר לא השתנה, 3.5% המופחת, 12% המלא. לגבי המעסיק, נשאר המופחת אותו דבר, 3.45% החלק המופחת. לגבי קצת תקרות, הכנסה מרבית, כלומר ההכנסה המרבית שבגינה העובד מחויב בביטוח לאומי היא 43,240 שקלים, שזה לא השתנה משנה קודמת. שכר המינימום, נכון לעכשיו ללא שינוי. שכר ממוצע במשק, 9,260, עלה קצת. עכשיו שימו לב, זה קצת התאזן לנו עם הנושא של הירידה במדרגות המס. כלומר פה אנחנו נשלם ביטוח לאומי 3.5% על סכום טיפה יותר גבוה, מס הכנסה אנחנו צריכים לשלם על סכום טיפה יותר נמוך, ואז יכול להיות איזשהו איזון מסוים, אז יכול שלמעשה הנטו שלנו לא ישתנה בכלל. שאלות לגבי זה? פטור מדמי ביטוח לאומי לחייל משוחרר. אוקיי, זה תיקון חדש שעבר, הוא תקף החל מאפריל 2015. המשמעות שלו, שימו לב, שחייל משוחרר שמשתחרר החל מאפריל 2015 בתנאים שתכף נעבור עליהם, יהיה פטור מתשלום ביטוח לאומי בחודשיים הראשונים, במידה והוא לא עבד. אוקיי? אם הוא בא אליכם ועובד, הוא משלם ביטוח לאומי רגיל. אבל אם הוא יושב בבית חודשיים, הוא פטור מביטוח לאומי. אוקיי? כלומר, אם יבואו אליכם חיילים משוחררים עכשיו ויגידו לכם, חבר'ה, אנחנו פטורים בחודשיים הראשונים, לא תקף, אוקיי? אם חייל משוחרר מגיע, הוא חייב לשלם ביטוח לאומי רגיל, אלא אם כן הוא יושב בבית, החודשיים הראשונים פטור מלא. שימו לב, מי זכאי לקבל את הפטור הזה? מי שסיים שירות חובה בצה"ל, שהוא השלים לפחות 2/3 מהשירות, ולא היה לו איזשהו בעיות התנהגות, שחרור מטעמי חובה, מטעמי בריאות, שחרור כמשרת בשירות לאומי במשך 2 לפחות. זה ישמע בעצם לחל"ת, חודשיים פשוט מבחינה בצבא משוחרר. זה לא חל"ת, הוא מקבל את כל הזכויות מלא, אוקיי? אבל בחינם. רגע, אם הוא היה... רגע, חבר'ה, המשמעות היא שאותו חייל משוחרר הוא מבוטח בביטוח לאומי, רק הוא לא משלם לביטוח, אוקיי? הוא מבוטח, הוא זכאי לכל הקצבאות, לכל ההטבות שיש לו, הוא פשוט לא משלם דמי ביטוח, אוקיי? מה שאלה לגבי אבטלה? כן. האם זה נחשב שהוא עבד או זה בסדר? לא, זה נחשב. זה נחשב שכאילו עבד. נכנסנו לתוך התקופה. נכנסנו לתוך התקופת הכשרה מה שנקרא. אוקיי, החודשיים הראשונים. הלאה. טופס 100. טופס 100 למעשה
זה כמו 106 של מס הכנסה, אז טופס 100 הוא למעשה הדיווח השנתי שהעובד מעביר למוסד לביטוח לאומי בשני מצבים, או שהוא רוצה לעשות תיאום ביטוח לאומי, ואז המוסד לביטוח לאומי מבקש ממנו, או שהוא רוצה לקבל החזר ביטוח לאומי, ואז גם המוסד לביטוח לאומי דורש, אוקיי? אנחנו מנפיקים את הטופס הזה על פי דרישה של המוסד לביטוח לאומי מהעובד. הטופס הזה קיים, בגלל טופס, ואפשר להוציא אותו. אבל הג'ון ביטוח לאומי אנחנו נותנים טופס אחר. לא, יש את ה-644, אבל זה עד הכנסה מסוימת. פה אם רוצים לעשות תיאום ביטוח לאומי, אז הכנסה יותר גבוהה. אוקיי? החל מ-2015, יותר, אנחנו מעריכים שזה יהיה משהו כמו מרץ 2015, יותר לא יהיה טופס 101 ידני, אלא תצטרכו לשדר את הטופס הזה, 100, סליחה. תצטרכו לשדר את הטופס הזה באופן מקוון, אוקיי? בדומה לקוד 7, תהיו חייבים לשדר את הקובץ הזה, יותר נכון? הקובץ הזה מכיל המון פרטים על העובד, מעבר לפרטים שאנחנו רואים פה, פרטים על מחלה, פרטים על חופשה, פרטים על פריסות, פרטים על בונוסים, פרטים על תשלומים. הקובץ משודר, שימו לב, הוא ישודר על תקופה של שנה נוכחית פלוס שנה אחורה, אוקיי? כלומר, אם עובד בא אלינו היום, נניח פברואר, אוקיי? ורוצה שאנחנו נשדר עבורו את הקובץ, הקובץ ישודר בגין תקופה של ינואר 15 פלוס כל שנה של 2014, אוקיי? עכשיו, במידה ויש שינוי באחד מהפרטים עבור התקופה ששידרנו, כמו פריסות או רטרו, אנחנו נדרש לעשות שידור נוסף לאותו עובד. אוקיי? מה זאת אומרת? נניח דיווחתי לו, שידרתי קובץ עכשיו בפברואר. בחודש מאי נקבתי לו עבורה, יש פריסה. אוקיי? פריסה עבור החודשים שעבורם שידרתי. אוקיי? ואז תצטרכי לשדר את הקובץ שוב עבור אותה תקופה ששידרת, ינואר פלוס שנה אחורה, אבל עם הנתונים המעודכנים. אוקיי? כמובן שבארגז כבר עשינו פיתוח מסיבי לנושא הזה, יהיה לכם שני מסכים ייחודיים לנושא, הן מתוך העובד, יהיה לכם מסך שבו תקבלו התראות על כל העובדים שהיה להם שינויים, שתוכלו לשדר אותם עוד פעם. בסופו של דבר למעשה מה שהמוסד לביטוח לאומי מעוניין ורוצה שזה העתיד, שהקובץ הזה יחליף את כל הקבצים של תחליפי שכר, כמו מילואים, כמו תביעות דמי לידה, כמו תאונות עבודה. למעשה בעת שאנחנו משדרים את הקובץ למוסד לביטוח לאומי כבר יש את כל הנתונים, מדליקים רק פרמטר, אם זה מילואים, אם זה תאונת עבודה וכן הלאה, ואז יהיה את חישוב של התביעות באופן אוטומטי. כלומר, לא יותר טפסים. אוקיי, אבל זה לא עכשיו. השלב הראשון זה כרגע, לא כזה חזון עובד, אנחנו מעריכים ינואר 16 או ינואר 18, זה כבר יתחיל. לא, עוד מרץ, אנחנו נשלח לכם חוזר מסודר, כל המסכים האלה מן הסתם תקבלו אותם במסגרת העדכון גרסה, אוקיי? אין מה חכות, תוציאו על 2014 בכל מקרה זה עדיין ידני, אוקיי? שימו לב, אני חוזר ואומר, נכון לעכשיו אנחנו ממשיכים בשגרה הרגילה, טופס ידני בגין 2015, 2014 וכן הלאה. זה יתחיל להיכנס, אנחנו מעריכים בסביבות מרץ-אפריל 2015, תהיה חובה כבר לשדר את הקובץ הזה. הקובץ בהתחלה יהיה רק עבור טופס 100. כל מה שאמרתי לכם לגבי מילואים, דמי לידה וכן הלאה, זה קדימה. רק להזכיר לכם, אתם יודעים שכבר היום אתם יכולים לשדר קובץ דמי לידה למוסד לביטוח לאומי, חוסכים את כל הנושא של התפסים, משדרים קובץ למוסד לביטוח לאומי, הכסף עובר ישירות ליולדת, היא לא צריכה ללכת למוסד לביטוח לאומי. חבר'ה, זה כבר שירות שקיים בארגל, אתם יכולים להצטרף אליו, זה לא כרוך בתשלום, אוקיי? שמירת לידה. רגע, שנייה. בנוסף לזה, לגבי השידור של הדמי לידה, יוצא לכם באופן אוטומטי קובץ הפרשים. כלומר, אם היולדת זכאית לקבל הפרשים עקב פריסות או עקב רטרו, כמו במילואים.
יוצא קובץ הפרשים אוטומטי, שגם אותו אתם יכולים לשדר, והיולדת מקבל את הכסף לחשבון הבנק, בלי... זה שירות מצוין לעובדת, בקיצור, וגם לכם זה. הקובץ הפרשים זה מה? כן. אין יותר טפסים. משדרים את זה. באותה מחיצה. יש את הקבצים. כן. נכון להיום הטפסים אני לא שומע. נכון להיום הטפסים, יש לי אפשרות לשנות על גבי הטופס. ברגע שנמצאת את זה ידני, אני יכולה לשנות נתונים אם יש לי נתונים שבויים. לא יהיה את זה יותר? בטופס 100? כן. יאללה, יש לך, יהיה לנו אופרציה של עריכה. אבל לא כל, רק הנתונים האישיים של העובד, הנתונים הכספיים לא. לא, נגיד כמות ימי עבודה, נוכל להתאמן? כן. כמות ימי עבודה לא. לא. תלוי, זה ברירת מחדל, אבל אם מדווחים על ימי עבודה, זה ימי עבודה אמיתיים. אוקיי. אבל ימי עבודה לא כוללים אין צורך. נשדר? טוב. בטח. טוב. דיני עבודה. אוקיי. יצא עכשיו מ-31 לינואר, שימו לב, תיקון לחוק הודעה לעובד, שלמעשה במסגרת התיקון זה בא ואומר כל מועמד שהגיע לרעיון או לבחינה, אנחנו חייבים להודיע לו מה קרה, אוקיי? מה נסגר. אם המשרה לא נסגרה, צריך להודיע אחת לחודשיים, לתת לו סטטוס. המשרה נסגרה, לא נסגרה, כן התקבלת, לא התקבלת וכן הלאה. אם המשרה נסגרה, תוך שבועיים מהיום שהמשרה נסגרה, צריכים להודיע לאותו מועמד או מועמדת שאכן המשרה נסגרה והוא לא יתקבל. חבר'ה, הנושא הזה נכנס תחת נושא חוק הגברת האכיפה, כלומר שבאו ובאים ובודקים אתכם במשרד הכלכלה, הם בודקים באמת האם אכפתם את החקיקה הזאת, הם באמת הודיעו למועמד בתוך התקופה שנקבעה בחוק. יש קנסות כמו שאתם יודעים, אז תשימו לב לזה, או שפשוט תתחו הנחיה לכוח אדם, להודיע במקום למועמד התקבלת לא התקבלת, ואז אתם חוסכים את כל האופרציה. עכשיו אפשר גם להודיע לו כמובן במייל, אוקיי, הוא במכתב, לא חייבים להתקשר או לזמן אותו שוב, אפשר במייל או במכתב להודיע למועמד התקבלת או לא. שאלות? אתם אומרים לא אכפת לנו, זה לא רלוונטי לגבינו. טוב, שכר המינימום. שכר המינימום, שימו לב, היועץ המשפטי לממשלה פרסם לפני שבוע שהוא מאשר את כל הנושא של החקיקה המזורזת שחברי הבית עכשיו מעבירים, חברי הכנסת, ולמעשה המתווה של הראשון לאפריל עד הראשון לינואר 2017 יעבור במסגרת חקיקה, אנחנו מעריכים בשבועיים הקרובים. המשמעות היא ששכר המינימום עד הראשון 2017 יעלה ל-5,000 שקלים. לגבי הנושא של ה-52%, הנושא הזה לא אושר, אוקיי? מה המשמעות של ה-52%? באים ואומרים, שכר המינימום צריך להיות צמוד בשיעור ה-52% כפול השכר הממוצע במשק. כלומר, אם ה-52% כפול נניח 9,260 עולה על 5,000 שקלים, היה אמורים לעדכן את זה, הנושא הזה של 52% נכון לעכשיו לא עבר, אוקיי? עבר רק המתווה של הפעימות, כמו שאנחנו רואים פה, שיהיה לנו פה 3 פעימות עד 5,000 שקלים. כמובן, אם יש לכם עובדים שכפופים להסכם קיבוצי, וההסכם קיבוצי נותן שכר מינימום גבוה יותר, אז מן הסתם הולכים לפי השכר המינימום שאותו הסכם קיבוצי מציב. שאלות לגבי זה? אוקיי. דבר נוסף, שלא רשמתי, כל מי
יישם את נושא ההפחתה של העובדים במגזר הציבורי. אוקיי, אם אתם זוכרים, היה הפחתה בשיעור של 0.9342 לעובדים במגזר הציבורי. החל מינואר 2015 ההפחתה מסתיימת, אוקיי? כלומר מפסיקים את ההפחתה. מי שלא התקן את תוספת 2011 ל-7.25% צריך להתקן גם את תוספת 2011 ל-7.25%. רלוונטי אך ורק לעובדים במגזר הציבורי. שאלות? הלאה. טוב, ממשק מעסיקים. מה זה אומר? בא משרד האוצר ואומר, חבר'ה, היום שאנחנו מקבלים קבצים המעסיקים לגבי כל הנתונים של הקצבה, יש לנו בלגן, אחד מעביר לי את זה בקובץ אקסל, אחד מעביר לי את זה בקובץ וורד, אחד משדר את זה באינטרנט, אין לי מעקב, אוקיי? ואז למעשה הוציאו תקנות שהחל מינואר 2016 צריך להעביר את כל הדיווחים האלה בממשק אחיד לכל חברות הביטוח, לכל היצרנים, לכל משלמי הקצבה, אוקיי? ואותו ממשק למעשה יכלול את כל הנתונים שלמעשה אנחנו מציינים פה, ח"פ, שם של הקופת גמל, שם מעביד, שם מזהה, שם עובד וכן הלאה. אוקיי, כמובן בנוסף לסכום, שיעורי הפרשה וכדומה. בנוסף לזה שהקבצים האלה מעוברים פעם בחודש, אוקיי? כל פעם שתהיה הפסקת עבודה, משמעות הפסקת עבודה שהמשמעות לה גם הפסקת תשלומים, תהיו מחויבים להעביר את הקובץ. כלומר, אם עובד יצא לחל"ת, אוקיי? חל"ת בהערכה מה שנקרא, תאונת עבודה, אוקיי? שמפסיקים לשלם לעובד או לעובדת לקצבה, תהיו מחויבים להעביר את הקובץ הזה למשלם הפנסיה, ומשלם הפנסיה בסוף דבר יעביר את זה למשרד האוצר, ובסופו של דבר מה שאמור להיות פה שכל הנתונים האלה יזרמו למסלקה הפנסיונית, ואנחנו בתור עובדים נוכל לראות את הנתונים האלה באונליין, אוקיי? האם באמת הופרש לי, כמה הופרש לי, מה הרווחים שלי וכן הלאה, הכל יהיה בדיני של חודש אומנם, אבל אנחנו נראה את כל הנתונים האלה. למעשה הכוונה היא כוונה טובה, אבל כל המהלך הזה הוא מהלך די גדול, די מסוער, גם מבחינתנו כבית תוכנה, גם מבחינתכם כמעסיקים, שאתם צריכו קצת לסגל על עצמכם צורת עבודה שונה, למלא נתונים שאתם כרגע עדיין לא ממלאים, אבל זה בינואר 2016, אבל תהיו מוכנים. כן. עובדים על הכל. בחירות. ב-17 למרץ אנחנו הולכים לקלפי, מצביעים, והשאלה שנשאלת, האם מגיע לנו שכר בגין אותו יום, שהוא למעשה יום שבתון, למעט אנחנו רואים אותם שירותים שחייבים להיות פעילים באותו יום, אם זה שירותי תחבורה, כוחות ביטחון, מאפיות זה מאוד חשוב שיפעלו באותו יום, תקשורת וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו בתור מעסיקים מחויבים לשלם לעובד שעבד אצלנו לפחות 14 יום לפני יום הבחירות, אוקיי? אם אנחנו מעסיקים עובד שהוא פחות מ-14 יום לפני יום הבחירות, אנחנו לא חייבים לשלם לו את אותו יום שבתון של יום הבחירות. בא משרד התמ"ת ולמעשה אמר שאנחנו סופרים את אותו 14 יום, אנחנו לוקחים בפנים גם את שישי שבת, גם אם זה עובד שעובד אצלנו 5 ימים בשבוע, אוקיי? ואז אותו עובד זכאי לשכר מלא באותו יום. אם אנחנו מעסיקים עובד ביום הבחירות, שימו לב, אין הנחיה למעשה שאנחנו חייבים לשלם לו שעות נוספות, אוקיי? אין כזה דבר בחוק, אבל מקובל במשק, אוקיי? זה הנוהג המקובל, לתת לו למעשה 200%, או יום חופש בנוסף, להגדיל את המכסה של ימי החופש ביום נוסף. אפשר גם למי שעבד ביום הבחירות. יום שבתון?
אבל אין גם שבתון. הם רצו להשוות את התנאים ברשויות המקומיות הבחירות, אבל עדיין זה לא עבר. היה כזה מהלך שניסו להעביר את זה, אבל זה עוד לא עבר. לא עולה. כי למעשה רוצים לעשות יום שבתון גם ברשויות המקומיות, ואז הם משווים אותם תנאים. כמו שאמרתי, אנחנו בחודש פברואר מתכננים להעביר לכם לכל הלקוחות גרסת ארגז חדשה, אוקיי? שבמסגרת הגרסה, כמו שאמרתי, תהיה את האופרציה של הטופס 100, כמו שדיברנו עליה. בנוסף לזה, יהיה את הנושא, יהיה גם את הנקודות זיכוי של תואר שדיברנו, את המסך החדש, ויהיה את הנושא של אימות נתוני העובד מול המוסד לביטוח לאומי. מה המשמעות? המשמעות היא שאתם תוכלו לבדוק באונליין, כמובן, שימו לב, חשוב להדגיש שאתם חייבים להיות מחוברים לאינטרנט, אוקיי? גם לגבי הטופס 100, אתם רוצים שיותר מהמערכת, חייבים להיות מחוברים לאינטרנט. אם האינטרנט לכם לא יושב באותו מקום שהמערכת יושבת, זה לא יעבוד מן הסתם, אוקיי? ואז, לאחר שאנחנו כבר מחוברים לאינטרנט, אתם יכולים לבדוק את נתוני העובד בחמישה שדות. תעודת זהות, שם פרטי, שם משפחה, תאריך לידה ומין, אוקיי? הקמנו עובד חדש, לחצנו על אייקון במערכת אימות נתונים, אוקיי, יהיה לכם אייקון אימות נתונים, המערכת מתקשרת למוסד לביטוח לאומי, בודקת את זה, ואנחנו מקבלים תשובה מהמוסד לביטוח לאומי. במידה באחד מהשדות שהוא לא תעודת זהות שגוי, אחד מהשדות, אוקיי, בואו ניתן דוגמה, לא יודע אם אתם רואים, אני הקמתי את עצמי במערכת, אוקיי, כל הפרטים שלי נכונים למעט שם משפחה, אוקיי, רשמתי מקום קורת, רשמתי קוטר, אוקיי, ואז בא המוסד לביטוח לאומי, יחזיר לי תשובה, שם המשפחה הנכון הוא פורט, אוקיי, ואז אני יכול לעשות עדכון נתונים, והשם המשפחה הנכון מתעדכן לכם באופן אוטומטי במערכת ארגז. אוקיי? שימו לב, במידה ויש לנו מספר שדות שגויים, לא תהיה המלצה. אוקיי? המוסד לביטוח לאומי ירשום לכם תשובה, תבדקו את הנתונים מול תעודת הזהות. רק במידה בשדה אחד שגוי, אנחנו מקבלים המלצה. אם תרשמו כל השדות שגויים, המוסד לביטוח לאומי ייתן לנו המלצה בכלל. אם תהיה תעודת זהות שגויה, לא תהיה המלצה. אוקיי? כמובן, אם יש תאריך לידה שגוי או מין שגוי, המוסד לביטוח לאומי נותן לו המלצה, ואתם יכולים לעדכן את הנתונים. זה בדיקה לגבי עובד. בנוסף, רגע, שנייה, תנו לסיים. אוקיי? שנייה. אני אענה על הכל. יש כבר לקוחות שזה עובד אצלנו, אוקיי? אבל כלל הלקוחות, אנחנו נפיץ את הגרסה בפברואר כמובן. בנוסף לזה, זה אמרתי אופרציה ברמת עובד, הקמתי עובד, לחצתי על אייקון, בדקתי, תיקנתי וכן הלאה. בנוסף יש מסך שאני יכול לבדוק את כל העובדים בבת אחת, אוקיי? נכנס למסך, שוב יש לי אייקון, אימות נתונים, נפתח לי המסך, זה כמובן חלק מהמסך, מקליד על אייקון או מקיש על אייקון הפעלת בדיקה, ואז הוא מתחיל לבדוק לי את כלל העובדים במפעל. שימו לב, הבדיקה נעשית ברקע. אתם יכולים לעבוד, יכולים לשלם משכורות, יכולים לעשות הכל, יכולים ללכת הביתה, זה ממשיך, כמובן שהמערכת פתוחה, כן? וזה ממשיך לעשות בדיקה, יוצא לכם בסוף דוח, אוקיי? הדוח למעשה מחולק לשניים. יהיה לכם את כל העובדים, שיש להם שגיאה אחת שאפשר לעדכן, שהמוסד לביטוח לאומי נותן המלצה, ואז אתם יכולים לעשות בלחיצת כפתור, סמן הכל, עדכן נתונים, מעדכן לכם את כל הנתונים עם השגיאה אחת, בבת אחת, אוקיי? מן הסתם זה גם בודק עובדים מוקפאים שהיו פעילים באותה שנת המס, אוקיי? זה לא אומר שאם עובד מוקפא, אני לא בודק אותו, אני בודק אותו, אוקיי? וחלק השני של הטבלה זה עובדים שיש להם מספר נתונים שגויים, שאין המלצה, ואז הולכים לתעודת זהות, בודקים, מעדכנים וכן הלאה, ומתקנים, אוקיי? אתם יכולים לעשות בדיקה, אני מניח שכולכם תעשו את הבדיקה פעם ראשונה שקבלו את הגרסה, לאחר מכן תעשו את הבדיקה פעם נוספת. בכל מקרה המערכת לא בודקת את כל העובדים עוד פעם. פעם אחת בדקנו, אחרי אנחנו בודקים עוד פעם רק את העובדים שנוספו. אוקיי? יכולים גם לייצא
את הטבלה הזאת לאקסל, לעשות לכם מעקב באקסל, לתקן באקסל, לייבא את הנתונים לתוך המערכת בדף קליטה. בדיוק. אוקיי? ולא בעובדים זרים. על עובדים זרים? אך רק תושבי ישראל. מה עם בני? מה? מה עם בני בנות זוג? רוב הפעולות דווקא באות חסרים. המוסד לביטוח, אנחנו למעשה מקבלים את האופרציה במוסד לביטוח לאומי, הוא לא בודק את הבני בנות זוג. גם כשאת משדרת קובץ, אם זה קוד 7, 126, לא נופל על נתוני בני זוג, זה נופל רק על נתונים של העובד, אוקיי? ואז אתם יודעים שהם משדרים קובץ 126, למעשה האפליקציה הזאת תמנע מכם את כל השגיאות בפרטים של העובד. זה עובד מצוין. טוב, עיקולים, אוקיי? חבר'ה, זה לא חדש. אני מציג את זה כחדש, אבל גם הצגתי את זה שנה שעברה, אבל בסדר, אני אהבתי את הוואו. זה מודול בנפרד, אוקיי? חבר'ה, מודול העיקולים, אוקיי, זה מודול שכבר קיים בארגן למעלה משנה. אני פשוט מציג כי רובכם למעשה לא מכירים אותו, לא נחשפתם עליו. למעשה מודול רב מופעי שמחשב את העיקולים בהתאם לחוק הגנת השכר, משאיר את המינימום שנדרש לעובד על העובדת, מבחין בין עיקול רגיל לבין עיקול מזונות. אתם יכולים לדווח מספר עיקולים למספר גורמים, אוקיי? יש כל מיני אופרציות לחשב את זה, האם זה לפי ערך משולש, לפי אחוזים, לפי סכום העיקול, אוקיי? זה מודול בנפרד. יש לכם אופרציה לעשות גם עיקול בעיכוב. מה הכוונה? אתם רוצים להקל לעובד, אבל עדיין לא להעביר את הכסף, כי אתם יודעים שלמעשה התביעה עלולה להתבטל. אוקיי, מי שמתעסק עם עיקולים מכיר את האופרציה הזאת? אתם למעשה שמים את הכסף בצד, במידה והעיקול יתבטל, הכסף חוזר לעובד. אוקיי? זה תומך בכל הנושאים האלה. מודול שכבר עובד אצל לא מעט לקוחות אצלנו, אז תדעו שהוא קיים. זה לגבי עיקולים. מודול בנפרד זה בתשלום. טוב. לא מודל טוב. לשונית נפרדת. כן. היום יש, במערכת הקיימת יש לכם מודול עיקולים, אבל הוא חד מופעי, הוא לא למעשה רב מופעי ותומך בכל התהליכים כאלה. טוב, דמי לידה דיברנו, שימו לב, דמי לידה, חשוב לי לציין, הוא לא בתשלום חבר'ה, זה מודול שעובד, אני מציע לכולכם להצטרף אליו, אני שלחתי לכם על זה חוזרים, מצגות, עניינים, תצטרפו לזה, זה יקל עליכם מאוד. לגבי מאפייני מיסוי, אוקיי? מאפייני מיסוי למעשה אנחנו פיתחנו כבר מסך רב מופעי, אוקיי? שתומך בכל הנושא של נקודות זיכוי, אזורי פיתוח, טבלת אישורים לאזורי פיתוח, רב מופעי לגבי אישורי מס וכדומה. התכנון שלנו זה להפיץ את זה לכל הלקוחות ביוני, יולי, אוגוסט, אוקיי? בגרסה חדשה שכבר תכלול את המסך החדש. אוקיי, אני כרגע לא רוצה להראות לכם שאחרי זה שישה לכם את משהו ככה, להרצאה הבאה שיהיה לי. רגע, מה זה רב מופעי? בעצם קובץ הזנה אוטומטית? לא, רב מופעי, שתוכל לדווח גם נקודות זיכוי תואר באותו מסך, גם עולה חדש, גם חייל משוחרר. גם תוכל לבחור, לא יודע, מערד, וייתן לך את הזיכוי של האזור פיתוח אוטומטי, לא בקוד. אוקיי? גם אישורי מס, כמה אישורי מס. וכן הלאה. שהיום אין לנו אותו. בנוסף לזה, במסגרת הגרסה שתועבר אליכם, עבדנו מאוד מאוד קשה לכל הנושא של השיעורי ביצועים, זמן חישוב, מעבר חודש וכו'. אני מניח שכבר תרגישו שיפור בקיצור זמנים בכל הנושאים האלה. שתדעו שאנחנו עובדים על זה, ומאוד חשוב בכל הנושא האלה של השיפורי ביצועים. חבר'ה, שאלות. טוב, אז חבר'ה, בואו
רגע. אז בואו אני אעשה לכם... אני אלתר. רגע. יכול להיות קודם. טוב, נשאלה שאלה לגבי זיכוי תרומות, אוקיי? על מנת שאנחנו בתור מעסיקים נוכל לתת זיכוי תרומות ללא אישור מס, אנחנו פונים לפקיד השומה, מקבלים אישור, שתנו אישור גורף לכל הארגון, ואז אני יכול לתת לעובד שמביא לי את הקבלות, לתת לו את הזיכוי מתרומה, כמובן בכפוף לתיקון, אוקיי? ואז כמובן... כן, יש ממש, כן, למעלה מכתב כזה, יש לי למעלה מ-100 עובדים, לא זוכר בדיוק כמה עובדים צריך להיות, 100 עובדים, אוקיי, אני מנהל את הכל תקין, מדווחת לפקיד השומה, דוחות בעניינים, כן, ואז מביא לך אישור, והפכה לתת עד 25,000 שקל לעובד זיכוי, אוקיי. וכמובן, את יכולה לדווח את זה דרך המערכת, יש תמיכה מלאה, אוקיי? אם יש לי את האישור, כן. כמובן שאם יש אישור שהעובד מביא מפקיד השומה, את יכולה לדווח את זה גם, אוקיי? אם כבר דיברנו על תרומות, יש גם את הנושא של עיגול לטובה, אוקיי? יש מודול עיגול לטובה, שלמעשה אתם יכולים להפעיל אותו דרך המערכת, שזה למעשה לעגל את השכר של העובד, או 5 שקלים למטה או 10 שקלים למטה, ולהעביר את הכסף לעמותות שנבחרות. זה דרך עמותה שנקראת עיגול לטובה. אם שמעתם על זה שדרך הכרטיס אשראי, אז אתם יכולים להפעיל את זה דרך מערכת ארגל, ללא תשלום. מה? טוב חבר'ה, תודה רבה. תודה רבה לכם.